Israel. Не, аз искам само български. Само български. רצה לנגן לי שירים בישראלים ואני ביקשתי בולגרי. ונאי סגודיני נגובורך בלגרסקי, יסם נפרף פרט נהבולגריה. אות ישראל. נה, נהישראל. היי, דסיף כוחו בבו. Ura, ura! Ma è una Bulgaria! Ura! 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 תגיד את השם של המקום גם. טוב, אמרתי בהתחלה. זאת העמלה שלנו, שלי, מאחר והזמנתי את המקומות והוא רצה לתת את העמלה המנהל לפקידת הקבלה במלון והסברתי לו שהיא רק עשתה שירות של הרמת טלפון. מתוק כל החיים ונמשיך לעשות טיולים. אני גם מארגן טיולים לשוויץ. שתצליח. אני לא מרוויח מזה. חדר עם מיטות נפרדות. מאוד חמוד. מאוד יפה. אנחנו נפרדים ממנו, הלילה נשאר. ומחר עוברים למלון אחר, שכחתי לאיזה עיר. לילה טוב.
Point Bulgaria Eurovision. היא מספרת לכולם שהייתי בערב קודם כבר. איך שהיא ראתה אותי, אומרת החברה שלה, הנה הוא התחיל. לא, אינו, מספר אחד, איציק. אנחנו נמצאים בוורנה. אני יושב עכשיו עם נתנאל וגלית, גלינה, ליד מזרקה, אחרי שרקדנו, והנה גם השכפים למעלה באים, והנה ריקוד המים. המים רוקדים. הם שמעו שדודו הגיע, ועושים ריקוד לדודו. סטרפטיז על המים. סטרפטיז על המים. וואלה, איזה סטרפטיז. אין בגדים, הכל מים. אין בגדים. תגידו, אני לא יודע לדוג, אני לא יודע לדוג. בואי נזנאי דה... נזנאי דה... דקה... נזנאי תווה. מרסי, פרדון. בלגודריה. אני משגע את כולם פה, כל הבולגרים מתים עליי. מתים עליי, אני אומר לך, רקדתי איתם בדיסקו אתמול. טוב, אני לא אגיד את זה למצלמה.
שום אימא לשביל אימא לא עושה לי כל פעם, היא אימא לי אביטורנטי! Especially for friends from the